מעשה מעשה במלך אחד שלא היו לו בנים, והלך ועסק בדקטורים, כדי שלא תהיה מלכותו נהפכת לזרים, ולא הועילו לו. וגזר על היהודים שהתפללו בעבורו שיהיו לו בנים. והיו היהודים מבקשים ומחפשים צדיק, כדי שיתפלל ויפעל שיהיו לו בנים, וביקשו ומצאו צדיק גנוז, ואמרו לו שיתפלל שיהיו להמלך בנים, וענה שאינו יודע כלל. והודיעו להמלך, ושלח המלך פקודתו אחריו, והביאו אותו להמלך, והתחיל המלך לדבר עמו בטוב. הלא אתה יודע שיהודים בידי לעשות בהם כרצוני, על כן אני מבקש ממך בטוב שתתפלל שיהיה לי בנים. והבטיח לו שיהיה לו באותה שנה ולד, והלך למקומו. וילדה המלכה בת, והייתה אותה בת מלכה יפת תואר מאוד, וכשהייתה בת 4 שנים הייתה יכולה כל החוכמות ולזמר בכלי שיר, והייתה יודעת כל הלשונות, והיו נוסעים מלכים מכל המדינות לראותה, והיה שמחה גדולה על המלך. אחר כך נחשף המלך מאוד שיהיה לו בן, כדי שלא תהיה מוסבת מלכותו לאיש זר, וגזר שוב על היהודים שהתפללו שיהיה לו בן, והיו מבקשים ומחפשים את הצדיק הנ"ל, ולא מצאו אותו כי כבר נפטר, וביקשו עוד, ומצאו עוד צדיק גנוז, ואמרו לו שייתן למלך בן, ואמר שאינו יודע כלל. והודיעו להמלך, ואמר לו המלך גם כן כנ"ל. הלא היהודים בידי. אמר לו החכם, היינו זה הצדיק הנ"ל. תוכל לעשות מה שאצווה? אמר המלך, כן. אני צריך שתביא כל מיני אבנים טובות, כי כל אבן טוב יש לו סגולה אחרת, כי יש אצל המלכים ספר שכתוב בו כל מיני האבנים טובות. אמר המלך, אני אוציא חצי מלכותי כדי שיהיה לי בן. והלך והביא לו כל מיני אבנים טובות, ולקחם החכם והדיקם, ולקח כוס יין ונתנם לתוכו, ונתן חצי הכוס להמלך לשתות, וחציה להמלכה, ואמר להם שיהיה להם בן, שיהיה כולו מאבנים טובות, ויהיו בו כל הסגולות של כל האבנים טובות, והלך למקומו. וילדה בן, ונעשה שמחה גדולה על המלך. לא היה מאבנים טובות. כשהיה הבן בן 4 שנים, היה יפה תואר מאוד, וחכם גדול בכל החוכמות, והיה יודע כל הלשונות, והיו נוסעים מלכים לראותו. והבת מלכה ראתה שאינה חשובה כל כך, ונתקנאה בו. רק זאת הייתה נחמתה, באשר שאותו הצדיק אמר שיהיה כולו מאבנים טובות, טוב שאינו מאבנים טובות. פעם אחת היה בן מלך מחתך עצים וניקף באצבעו, ורצתה הבת מלכה לכרוך את אצבעו, וראתה שם אבן טוב ונתקנאה בו מאוד,
ועשתה עצמה חולה, ובאו כמה דוקטורים, ולא היו יכולים לעשות לה רפואה, וקראו לה מכשפים. והיה שם מכשף, וגילתה לו האמת שהיא עשתה עצמה חולה כנ"ל. ושאלה אותו אם יוכל לעשות כישוף לאדם שיהיה מצורע. אמר הן. אמרה לו, אולי אבקש מכשף שיבטל הכישוף ויתרפא. אמר המכשף, אם ישליכו הכישוף אל המים, לא יוכלו לבטלו עוד. ועשתה כן, והשליכה כישוף במים, ונעשה בן מלך מצורע מאוד. והיה לו על חותמו צרעת, ועל פניו והשאר גופו, ועסק המלך בדוקטורים ובמכשפים, ולא רואה. וגזר על היהודים שהתפללו, וביקשו הצדיק הנ"ל, והביאו אותו למלך. והצדיק הנ"ל היה מתפלל תמיד להשם יתברך, באשר שהוא המבטיח שיהיה בן מלך כולו מעוונים טובות, ולא היה כן. והיה טוען להשם יתברך, האם עשיתי זאת בשביל כבודי? לא עשיתי כי בשביל כבודך, ועכשיו לא נתקיים כמו שאמרתי. ובא הצדיק למלך, והיה מתפלל, ולא הועיל, והודיעו לו שהוא כישוף. והצדיק הנ"ל היה למעלה מכל הכשפים. ובא הצדיק והודיע למלך שהוא כישוף, ושישליחו הכישוף למים. ואין תקנה להבן מלך, כי אם שישליחו המכשף שעשה הכישוף למים. אמר המלך, אני נותן לך כל המכשפים להשליחם למים, כדי שיתרפא בני. ונתייראה בת מלכה ורצתה אל המים, להוציא הכישוף מן המים, כי הייתה יודעת היכן מונח הכישוף. נפלה אל המים, ונעשה רעש גדול שהבת מלך נפלה אל המים. ובא הצדיק הנ"ל ואמר להם שהבן מלך יתרפא, ונתרפא, ונתייבש הצרעת, ונפל ונקלף כל האור ממנו, ונעשה מאבנים טובות כולו, והיה לו כל הסגולות של כל האבנים טובות. היינו כי אחר שנקלף האור, אז נתגלה ונראה שהבן מלך הוא כולו מאבנים טובות, כאשר אמר הצדיק הנ"ל.